בת ים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, בת ים היקרים והאהובים, כל השיעור הזה כאן בבת ים הערב מוקדש לעילוי נשמתם של אליק בן בקיול, אבא של רפאל האהוב שלנו, וסבתא של זוריק, לעילוי נשמת ציפורה בת אסתר. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור חשוב פה בבת ים הערב, שיעור שבעזרת השם נשכיל ונקבל תובנות ונבין ממנו המון. ועל מה אני בעצם רוצה לדבר? אומר רבי נתן, שאתמול היה יום ההילולה של רבי נתן, תלמידו המובהק ותלמידו הנאמן של רבי נחמן מברסלב. זה רבי נתן מברסלב, הוא קבור בברסלב עצמה, בזמן שרבי נחמן קבור באומן. רבי נתן, אפילו במקום הזה ששם למד תורה, נשאר נאמן כזה, קבור בברסלב. וכותב רבי נתן הקדוש בתורה צדיק ט', כשאחד מדבר עם חברו ביראת שמיים, נעשה אור ישר ואור חוזר. ככה אומר רבי נתן. מה הוא אומר? הוא אומר דבר גדול פלא. הוא אומר, כל יהודי פה, כל אדם בעולם נבנה משיחות. כל אחד פה בנוי משיחות. דע לך שאתה רואה אדם פגום בנפש, או חסר בנפש, או מוטעה בדרך, או אדם שיש לו חוסר, החוסר כולו נובע מחוסר שיחות. תדע את זה. כל בן אדם שיושב כאן, תזכרו את זה. אדם נכנס לתסכול ודכדוך, לחוסר בהבנות, בדעות, כי אין לו שיחות. במיוחד אדם שיודע מה זה שיחות, מה זה שיחה עם הבעל, מה זה שיחה עם חבר, מה זה שיחה עם אבא, מה זה שיחה עם אמא, מה זה שיחה עם הילד, מה זה שיחת חברים. הוא יודע ששיחה יכולה לרפות מה ששום סיגריה, מה ששום כוס, מה ששום שיח, מה ששום עלה, לא מרפא, שיחה מרפא. מאיפה לומדים את זה? שיחה, מה האותיות של שיחה? שיח. שיח, כמה מובנים יש לו ביהדות? שיח של לדבר, ושיח בחצר, ביער, בטבע. מה עושה השיח? שיח ממה בנוי? מעלים. ומה אנחנו יודעים שעלים? מה משתמשים בהם בסוף? לתרופה. יש כאלה שעושים מזה תרופת סבתא, יש כאלה שעושים מזה מטעמים לתי, תבלינים. השיחים זה תבלינים, רוזמרין, שיבה, נענה, לואיזה. אני רומז לכם בליטי ירוק, לא משנה. שיח הוא טעם, שיח הוא מרפא, שיח הוא מחיה. אומרת הגמרא, שיח הוא שיח, זה שיח, שיחה. עם מי? עם השם אלוקיך, עם חבריך. מפה אומר רבי נתן, לדעת שיש מושג שנקרא שיחת חברים. ששיחת חברים מרפא יותר מכל השיחים והתרופות שיש בעולם. אתה קצת נופל לדיכאון, יש אחד הולך, תביא לי גרס. השני הולך, תשים לי כוסית. השלישי הולך, בוא נצא ל, לא יודע, לאיזה בילוי. אומר רבי נחמן, חבל עליך. אתה עכשיו יכול להגיע לדרגה אלוקית, אתה יכול להיות קדוש וטהור, אם אתה תמצא מישהו שיש לו יראת שמיים, שתדבר איתו. כי השיחה איתו, היא התרופה הכי טובה לחיים שלך. אני רוצה שתדעו. אני זכיתי שאין שבוע שאין לי שיחות עם הילדים. כל הזדמנות שאפשר לעשות שיחה, אני עושה שיחה איתם. עכשיו שיחה לדרך. אחר כך שיחה בדרך הזו. שיחה סתם בסלון. אחר כך שיחה על הבוקר לפני שהוא יוצא לבית ספר. שיחה שהוא חוזר. שיחה בטלפון. שיחה שנפגשים. שיחה יזומה. שיחה כאילו בלי כוונה. ילד נבנה משיחות. ילד שאתה לא מדבר איתו, ילד שאתה לא משתף אותו, ילד שאתה לא יושב לשוחח איתו, הילד הזה הוא אדם חולה. הילד הזה גודל להיות חולה. ילד נבנה, אני רוצה שתדעו את זה. פה הצעירות שיש לכם הורים, ופה אותם צעירות שמחר אתם תהיו הורים לילדים, ילד נבנה
ילד בנוי, ילד מתחזק, ילד מתרפא רק מדבר אחד. לפני אוכל, לפני מסעדות, לפני שתייה, לפני תקנה לו בגדים, לפני תחבק, לפני תנשק, תדבר עם הילד. כי ילד נבנה משיח. שיחות. כל העולם שלנו היום הולך לעשות שיחות. הוא צריך טיפול בנפש. איך מטפלים בו? שיחה. הוא צריך גמילה. איך עושים גמילה? שיחות קבוצתיות. טיפול בקבוצה. הוא צריך מישהו שישחרר אותו. מה עושים? הוא צריך לדבר עם מישהו. שים לב. כל בעיות הנפש של בני אדם, איך מרפאים אותם? על ידי שנותנים להם לפרוק ולהוציא את מה שיש בתוכם. מסעית עולה עכשיו בעלייה. קשה לעלות. למה? יש לה מטען חורג. יש לך גם מאחור, כתוב לך, מטען חורג. מה זה צריך להבין? תעקוף אותי. אחי, אני בעלייה, אני בנסיעה, יש עליי מטען גדול. תורי גם מלווים אותי שוטרים. למה? אני מאוד כבד עכשיו. מתי אני לא צריך ליווי? מתי אני יכול לשחרר את הליווי המשטרתי? מתי ההבטחה סביבי יכולה להשתחרר? מתי אני יכול להיות כמו כל רכב אחר? מתי שהמטען החורג שלי ישחרר ממני? שאני אשחרר אותו, אני אוריד אותו, אני אנחית אותו באיזה מקום קרקע, אני כבר, הקבינה שלי כבר תעלה, יהיה לי יותר קל, עלייה תהיה עלייה, ירידה בכלל תהיה קלה. מתי כל זה קל? מתי שאתה משחרר. זה מי אומר? רבי נחמן ברסלב. אומר רבי נתן, בשיחות הרן, יש מושג ביהדות שנקרא שיחת חברים. לפעמים אדם יושב עם אשתו, יש לה איזה כאב על הלב, דינוש, כואב לה. איגור, תקשיב, חיים שלי. בצעקות לא תפתור. בצרחות לא תפתור. תביא לה מתנה, לא בטוח שזה יעזור לה, ובצדק. מה היא צריכה? תדבר איתי. תעשה איתי שיחה. יש לי כאב, בוא תרפא אותי, תסביר לי. אני מכיר זוגות, הם לא הולכים לישון עד שהם לא עושים שיחה שמרפא את שניהם. הוא מסביר לה, אני מבין את הכאב שלך, אבל אין לי ברירה. אני מבין מה את עוברת. אין לי ברירה. תגידי לי מה את רוצה שאני אעשה, אני אעשה חיים שלי, אני אוהב אותך, את תקרה לי, את חשובה לי, מה אני יכול לעשות? את הלב שלי. אני מוכן, מה תגידי אני עושה יותר טוב מזה? היא שומעת את זה, מה היא אומרת לו? עצור. עצור, בסדר. הבנתי. הוא עשה פעולה? כלום. הוא פעל, עשה משהו? לא. יש גברים כאלה? יש. אני כנראה את לא... אני אגיד לך משהו, כנראה את לא מסתובבת בחוגים של הבחורים הטובים האלה, אבל יש. מי שלומד תורה, מי שמקיים את התורה, מי שלומד אצל רבנים, מי שלומד תורה אצל רבנים נכונים, מי שלומד ספרים נכונים יודע שפתרון לכל סכסוך, פתרון לכל מריבה, פתרון לכל דבר, זו שיחה טובה. תזכרי את זה. אני, לפני כמה ימים, ראיתי את הבן שלי בסיטואציה. אמרתי לו, ליאור, תעלה, בוא לחדר. בוא לחדר, אמרתי לו, מה יש לך? לא, אבא, יש לי איזה עניין שאני לא יודע, אני אוהב להתמודד לבד, הוא אמר לי. אני אתן להתמודד בלבד שלי. אמרתי לו, ליאור, שב, לא רוצה לדבר איתך. מה? אמרתי לו, בוא תגידי, בוא נראה אולי אני... אתה יודע, שיחות תמיד מרימות. אנחנו כל יומיים עושים שיחה. ושיחה אצלנו, זה השתבח שמו שעה, שעה וחצי, שעתיים לפחות. רק השבוע, בסמבוסלה, ישבתי איתו שעתיים, רק השבוע, אנחנו יום שלישי, כבר עשיתי איתו כבר שתי שיחות, השתבח שמו עד. וכל שיחה מרימה את הילד עוד למעלה. כל שיחה מרימה אותו עוד שלב. כל שיחה מרימה אותו עוד קומה. כל שיחה מרימה אותו עוד מדרגה. למה? בשיחה הזאת הוא רואה, קודם כל, אבא אכפת לו. שתיים, אבא מקשיב לו. שלוש, יש מישהו בעולם שאני חשוב לו. ארבע, הוא מבין אותי. חמש, הוא עונה לי. שבע, הוא מדריך אותי. שמונה, הוא מכוון אותי. תשע, הוא מחבק אותי. עשר, הוא מקדיש לי זמן. 11, 100 סיבות שיש לילד סיבה להתרומם אחרי שיחה אחת טובה. אומר לי, אבא, רואה איך השיחה עזרה לי. אבא, אתה לא יודע איך התאהבת איתי. אבא, אין, אני... איך אדם בונה את הילדים שלו? איך אדם... בונה זוגיות. איך? שיחות. איך חברים נהיים חברים טובים? מה, שיש לו פרצוף יפה, זהו חבר שלי? איך אני ורפאל ככה אוהבים אחד את השני? מה, כי הוא קרסבצ'יק? הוא קרסבצ'יק, זה לא קשור. אבל איך אני והוא ככה חברים?
כי אנחנו כל הזמן מדברים. אכפת לו ממני, אכפת לי ממנו. הוא דואג לי, אני דואג לו. הוא צריך איזה משהו, אני שם בשבילו לשמוע אותו. אני צריך אותו, הוא שם בשביל לשמוע אותי. עוד שיחה ועוד שיחה, חנצ'וק, מי כמוני וכמוך יודעים, עוד שיחה ועוד שיחה, ועוד ישיבה של שעה, ועוד ישיבה של חצי שעה, ועוד פתחו, ככה לפתוח את הלב, מה זה עושה? מרפא. אל תחפשו פתרונות קסם. אל תחפשו פתרון באיזה כוס של שתייה. אל תחפשו פתרון באיזה סיגריה להירגע. אל תחפשו פתרון באיזה בר לצאת להתחרפן. זה לא מה שירגיע אותך, אח שלי יקר. מה שירגיע אותך זה שיחה טובה. עד לפה, היה חשוב לי בעשר דקות האלה, קצת יותר, לתת לכם הקדמה ופתיח לשיעור שאני הולך לדרוש לכם היום מרבי נתן הקדוש, שיחות הר"ן, צדיק ט'. אני רוצה רק עד לכאן, חשוב לי, הקהל הזה מאוד מתוק, ובת ים זה מקום שאני מאוד אוהב לבוא. עד לכאן, לגבי השיח, לגבי השיחה, מהות השיחה, התובנות שהבנתם, מה השיחה עושה. רוצים לשאול אותי שאלה לגבי זה לפני שאני ממשיך? יש פה שאלה? כולם הבינו בעזרת השם? כן. את בן אדם שלא פורק, מה זה אומר? מופנם או מעבירה? אני מעבירה, זה לא... תראי, יש שלושה סוגי אנשים. לא סוג אחד, יש שלושה סוגים. יש אחד מכניס לבפנים, נשאר לו, והוא מת מזה. יש אחד מכניס לבפנים, זה כואב לו, ואחר כך הוא מוציא, עובר לו. ויש את הסוג הגבוה ביותר, שזה פשוט עובר לידו. הוא אפילו לא מכניס את זה. אם את מהרמה הזאת ששמעת משהו, קורה משהו וזה עובר לידך ולא נכנס, את בדרגה מאוד גבוהה של אמונה וביטחון. זה אחד הדברים שאנשים מקנים בהם ובצדק. הבנת מה אני אומר? אם יש אחד שיש ילדים, יש אנשים שמופנמים, שומרים בפנים, זה דבר הכי מסוכן. ילד מופנם זה פצצה מתקתקת. אנשים מופנמים זה אנשים מאוד מסוכנים. למי מסוכנים? לעצמם יותר מהכל בחיים. למה? רבי נחמן מביא את זה בהשתפכות הנפש, שאדם מופנם, מה הבעיה שלו דין? מה הבעיה באדם מופנם, איגו? אדם מופנם שומר בפנים, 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 שומר, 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 הכל נשמר לו בפנים, ואז הוא כמו קומקום, עד שהוא נשאר ריק. מה קורה לקומקום? אם לא היה את הכפתור הזה שקופץ מתי שזה הגיע לנקודת רתיחה, והוא היה ממשיך לרתוח ולהרים מדים, מה היה קורה לקומקום שהיה בו מים? יורד המפלס מים, עד שהמים נגמרים, כי מים הפכו לידים מהרתחה, לא חיבו את הרתחה בזמן, הרתיחה לא חיבו אותה, מה קורה לקומקום? נשאר רק ממים ונשרף. ככה זה אדם מופנם. אדם מופנם זה כמו הקומקום. אדם שלא משחרר קיטור, אדם שלא משחרר לחצים, אדם שלא משחרר כאבים, זה אדם שבסוף שורף את עצמו ונשאר רק מהחיים. כלום, שרוף, גמור, נגמר. לכן, כל אדם צריך שיחה. כל אדם צריך שיחות. על אחת כמה וכמה, אדם שיש לו כאב, אדם צריך לפרוק אותו. אדם שיש לו מטען, מטען חורג, פרוק אותו. בסדר? הלאה. כן, צדיק שלי קובי. כן. לא מאמין באף אחד. בצדק. אתה לא היחיד. דיברנו על זה לפני השיעור, אויבי איש, אנשי ביתו. זה כמו גם, אולי הפנמה, סיר לחץ. לא, לא. קובי, קובי. אי אפשר, תקשיב. אי אפשר לקחת בן אדם שנפגע מחצי כדור ולהגיד לו, אתה פגיע. או להגיד לו, למה אתה לא מאמין בי. אתה לא יכול להאשים אותו, איגור. אבל האדם הזה כל כך נפגע מכולם. כן, יש לי בחור, הייתי בפרדס כץ, לפני שנתיים בשיעור תורה. יצא בחור, אחד האנשים הבכירים במשק. אני במשק של הנשק. ויצא משם ואמר לי, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? אני רוצה להגיד לך תודה רבה על השיעור. אמרתי לו, על מה תודה? הוא אומר לי, אני לא ראיתי הרבה אנשים שיש להם אומץ להגיד מה שאמרת. אמרתי לו, מה אמרתי? אומר מה שאמרת על האויבי איש אנשי ביתו. אמרתי לו, למה כבוד, מי כבודו? אמר לי, אני פלוני אלמוני. אמרתי לו, לפי השם אני הכרתי,
מה זה השם הזה. בשנות ה-90, ב-90 ו, בן אדם הזה היה אחד, שבא. ואז הוא אומר לדע לך, מניסיון חיים אני אומר לך, אתה רואה את השיער הלבן שלי? זה לבן מניסיון חיים. אומר, האנשים שהכי פוגעים זה האנשים הכי קרובים. אהבתי את השיעור. היום פרסמתי במוסר היומי, קראתי את זה פה לפני, פרסמתי את המוסר היומי. מה המוסר היומי היה? יש פסוק בתהילים שאומר, גם משלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי יגדיל עליי עקב. מי הם האנשים שבסוף בוגדים בך ואויבים שלך? אלה שאתה היית החבר הכי טוב שלהם, האכלת אותם, שימחת אותם, קנית להם, עשית להם, הם בסוף מי הם יוצאים? האויבים שלך הכי גדולים. יש פה עוד צדקת, שאלה שאלה יפה. האם זה שאני כותבת את מה שעל ליבי ואני מופנמת, האם זה עוזר לי? קודם כל לדעת, זה כן. שאדם פורק בכתיבה זה עוזר לו, אבל לא ממש, לא עד הסוף, לא כמו שצריך. למה? תכף ניגע בשיעור, בסדר? הלאה, קהל קדוש, בת ים. אומר רבי נתן, ולפעמים מקדים האור חוזר קודם האור הישר, וכשהמקבל יש לו מוח קטן ואין יכול לקבל דברי חברו, כי אז קודם שמקבל חברו ממנו, שזהו בחינת אור ישר, קודם לזה מקבלו מחברו, ואז האור חוזר, קודם לאור הישר. כי כשמדברים עם חברו ביראת שמיים, אף שאין חברו מקבל ממנו, אף על פי כן הוא מקבל התעוררות מחברו, כי על ידי ההכאה שיצאו הדיבורים מפיו לחברו, על ידי זה חוזר האור אליו. בואו תשמעו משהו יפה. עכשיו אדם יש לו כאב בלב. רוצה לספר את זה לחבר שלו. אם החבר שלו הוא לא אדם עם יראת שמיים, אז הוא יכול להפיל אותו. הוא יכול להוביל אותו לפתרון שהפתרון הזה הוא העונש והמכה היותר גדולה שלו. אבל אם יש לו חבר ירא שמיים, והחבר שלו יש לו דעת תורה, או החבר שלו זה גם תכף ניגע זה הרב שלו, אז מה שקורה יהיה לו הכוונה ויהיה לו התעלות ויהיה לו הצלחה ויהיה לו רפואה ויהיה לו חיים ויהיה לו... ויהיה לו, ויהיה לו, עד שיהיה לו נחת בחיים. למה? מה כתוב? עשה לך רב וקנה לך חבר. כשאתה בא לחבר שהוא יש לו דעת תורה, אז הוא יודע איך לטפל בך ולכוון אותך. הוא יודע מה לייעץ לך נכון. הוא יודע עכשיו איך לנתב אותך. הוא גם חבר שלך, הוא מדבר איתך, הוא שומע אותך. אני אתן לכם דוגמה אחת יפה מהחיים. דין ואני הרבה שנים חברים ואוהבים, אני אוהב אותו אהבת נפש. אין פעם שדין לא נוסע לאומן, רבי נחמן, רבי נתן, והשם שלי ושם כל המשפחתי לא עולה אצלו בפה והוא מתפלל, אין דבר כזה שלא. וכל פעם שדין מארגן שיעור או מגיע לשיעור, כל פעם אומר הרב, כאילו אני ואתה דיברנו באופן אישי, כאילו ענית לי על השאלות שלי, גם בשיעור האחרון בחולון, מוצא שבת ככה היה. עכשיו הוא מקליט לי הודעה 3:50, אני 3 דקות, הוא עוד 2 דקות, אני עוד 1:30, פתאום כל השאלות שהיה לו וכל התסביכים שהיה לו נפטרו לו. איך? שיחת חברים. הוא בא שאל שאלה, אני שמעתי אותו, על מה ששמעתי אותו, חזרתי על מה שהוא אמר והגבתי לו, על מה שהיה לו שאלות, אני עניתי לו, על מה שעניתי לו, הוא הבין את התשובה שהוא צריך לקבל בשבילו, הוא החזיר לי וענה לי, אם זה נכון מה שהוא הבין ממה שאני עניתי לו, אמרתי לו, ברור שזה נכון מה שהבנת על מה שעניתי לך, הוא קיבל את התשובות שלו ומכאן הוא להסיק מסקנה, וממשיך את הדרך לפי מה שדיברנו. כל החיים זה שאלות. כל הזמן אדם יש לו התחבטויות בנפש, יש לו שאלות. הוא תמיד שואל שאלות. למה זה קרה לי? למה זה מגיע לי? למה זה ככה יצא לי? למה דווקא הוא? למה דווקא איתה? למה דווקא היא? למה דווקא לפה? למה? כל הזמן שגור בפי האדם למה. ואנחנו יודעים שכתוב למה על מי? למה יאמרו הגויים? אתה יודע למה יאמרו הגויים? איזה חידוש יפה של רבי נחמן. רבי נחמן אומר, למה יאמרו הגויים? הוא אומר, גויים תמיד שואלים למה. הם לא מבינים למה. הרי אם אדם היה מבין למה זה קרה לי, הוא לא צריך לשאול למה זה קרה לי. הרי רבי נחמן אומר, למה גוי שואל למה? לא סיבה אחת, שתיים הוא אומר. סיבה ראשונה, כי אין לו רב. אם היה לו רב, לא ידע שאלות למה. לגוי יש כומר, בישוף, חרטה. יש פיקונוס, מקונוס, דומינוס, פיצוס, אנטיוכוס.
אין לו רב. אם היה לו רב, לא היה שואל למה. שתיים, יהודי אף פעם לא באלם. יהודי אף פעם לא במום, אין לו אלם. יהודי יודע, כל מה שקורה צריך לקרות. אני לא, אין לי אלם. ואלם זה אותיות, למה? גויים, גויים עמומים, יהודי לא עמום. גויים רואים סופת ציקלון. Oh my God, oh wow, הוא עמום. הוא מוציא אוויר כמו הציקלון. אנחנו רואים סופה, מה אומרים? אל נקמות השם, שתבח שמך לעד, אבא, אתה רק עושה פו טיפה יותר, עם קצת קור ואתה מקפיא אותם. אנחנו לא שואלים למה. גוי קובר מישהו, אז הוא הולך לקבר ואז אומר, וואי, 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 גאד, וואי, טל מי וואי, וואי, וואי. ואז הוא מוסיף גם את השם של יושקה, קראי, ג'י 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 ג'י. יהודי הולך לקבר, כואב לו, אבל הוא אומר, אבא, השם נתן, השם לקח. יהודי לא שואל למה. ואיך יהודי מגיע למצב דין שהוא לא שואל למה? רגע שיש לו חבר, מי החבר שלו שצריך להיות הכי חבר שלו? הרב שלו. הרב צריך להיות חבר, החבר צריך להיות הרב. יכול להיות שהוא לא רב עם מקבעת, אבל הוא מורה לך דרך. מה זה רב? מה זה מורה הוראה? מה זה מורה הוראה? איך אני יודע מתמטיקה? המורה למתמטיקה לימד אותי. ואיך אתה יודע אנגלית? המורה לאנגלית לימדה אותי. ומאיפה אתה יודע רוסית? בבית כולם דיברו ברוסית. מה, איך אני לא יודע רוסית? אז מי לימד אותך? אבא, אמא. ואיך אתה יודע אזרית? איך אתה יודע לדבר באזרבייג'נית? אצלנו כולם, זה השפה שלנו. אז למד, אתה למדת, נכון? איך תלמד לחיות נכון? אתה צריך מורה דרך לחיים נכונים. איפה כתוב איך לחיות נכון? בתורה. מי מלמד את התורה? המורה דרך של התורה, מי זה? הרב שלך. וזה צריך להיות החבר שלך. על זה נאמר, עשה לך רב, קנה לך חבר. יש לי בחורה, מסכנה. מה זה מסכנה? בחורה בת 29, 30. ביטלו את החתונה עכשיו, לפני שבועיים. איזה רוע, איזה רוע, רוע של אנשים. אני אומר לכם, מי שמבטל חתונות, יבטלו לילדים שלו חתונות. מי שגורם לגירושים ועושה שאנשים יתגרשו, וטוב להם, יתגרשו הילדים שלו. תזכרו מה אמרתי לכם. הנה, תזכרו מה אני אומר לכם פה בת ים. למניין הגויים. היום שלישי לראשון 23, למנייננו, י' בטבת. הנה אני אומר לכם, תקשיבו. זוגות, שטרות המאושרים, ואתה מחבל להם, ותמיד אתה נכנס להם, ובמיוחד זה קורה במשפחה, שעושים פרצופים, לא מכבדים, מנסים להרוס, מנסים לרמוס, מנסים לקלקל. תזכרו, כמו שהילדה הזאת, כמו שהבחורצ'יק הזה, בין זה אח שלך, בין זה אח שלך, בין זה גיסתך, בין זה גיסך, כמו שהם בוכים, תזכרו, עתידים לבוא בעוד 10 שנים, 20 שנה, ילדים שלכם, הם התחתנו, ומה שהעברתם את האנשים האלה, יעבירו את הילדים שלכם פי כמה וכמה יותר קשה. ואז תשבו, ואז תבכו, ואז תשאלו למה. והתשובה היחידה, אל תשאלו למה. תשאלו, למה אתם התנהגתם כמו שהתנהגתם? כי תדעו לכם, מי שמתנהג, מי ששופט, מי שעושה, מי שרומס, דעו לכם, מי שנוהג במידה מסוימת, באותה מידה ינהגו איתו ועם ילדיו. מידה כנגד מידה. תזכרו את זה. מה שאתם עושים היום רע לאחרים, מחר יעשו לילדים שלכם. מה שהיום אנשים מחבלים לכם, מחר יפגעו בילדים שלהם המחבלים שלהם. תזכרו מה אני אומר לכם, בת ים. היום אנשים צעירים, בני 30, 40, שלא נדבר על 20, צעירים בכלל, לא מבינים. חושבים שהם חכמים גדולים, פולטים, זורקים, עושים פרצופים, פוגעים, רומסים, דורסים, לא עושים חשבון. צעירים, לא מבינים, מפגרים. אבל עובר 10, עוברים 20 שנה, באים להם ילדים, ואז הילדים ממשיכים, ואז הילדים מזדווגים, ואז הילדים מתחתנים, ואז הילדים נמצאים בסיטואציה שעכשיו מה שעשתה לילדים שהיו אז, פגעת בהם אז, עכשיו יפגעו בך דרך הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. לכן אדם, תדעו לכם,
באתי לספר לכם על הבחורה הזאת, בת 30, ביטלו לי את החתונה. שבועיים לפני, הייתה צריכה להתחתן ממש, מנותו היה שבוע, באולמי משהו, לא יודע, 50 ומשהו, משהו בפתח תקווה. כבר יש הזמנות. איך? 58. אולי אני טועה, לא יודע, הייתה צריכה להתחתן, ביטלו לי את החתונה. הם כבר שילמו על הכל, יש סמלת קלה, יש הכל. הכל, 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 כבר הכל מוזמן, הכל מוכן, הכל, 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 חנצ'וק, הכל, כפרה עליך, הכל. שבועיים לפני ביטלו את החתונה. על מה ביטלו? השם יודע. המצאות, דיבורים, לא יודע. סקנה. אני לא מספר לכם על זה שהיא מסקנה שביטלו את החתונה. לא. אני רק רוצה לשאול את אנשים פה בצד שמאל ולמעלה. אישה שמבטאים את החתונה שבועיים לפני. מה עובר עליה? שלא תדעו את זה. אבל מה אתם דמיינות שהיה עובר עליכם, אם זה היה קורה לכם? עזבי עכשיו תלוי. אישה נורמטיבית. את אמיתית, צדיקה. צדיקה, את אמיתית. מתפרקת? הן מתנהגות כאילו ביטלו איתם לפני שבועיים, באמא. הביטחון יורד? יש כעס, יש מרמור, את מתביישת, את בבושת פנים, את מאוכזבת, את בשוק, את בהלם, בא לך למות, אהבת חייך, הכסף, המזמינים, המוזמנים, האורחים, מה לא, השמלה, החלום, אתה בסיוט. עכשיו, קחו את הסיטואציה הזו. והיא מתקשרת עכשיו לחברה מסוימת, והחברה שהיא מתקשרת אליה, אומרת לה, וואלה, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? אין לי מה להגיד לך. אבל דבר אחד אני יכולה להציע לך, בואי נשתחרר. בואי נצא נטייל קצת. בואי קצת נטייל. בואי נעשה לו דווקא. בואי נצא לאיזה מקום, תעלי סטורי. ואז יוצאת לאיזה בר, בר מינן. ואז בבר מינן בא איזה מישהו והיא מעלה סטורי עם הדונלדג שלה. שתבח שמך לעד. היום הכל זה הזרקות. שתבח עבורי. היום הריסים זה לא ריסים, הכל מולחם. הגבות זה של דולצ'ה גוונה. שתבח שמך לעד. זה כבר לא פרצוף, זה... שתבח הבורא והתעלה רום הדרו. ואז מה היא עושה? היא הקשיבה לחברה שלה, תתנקמי, תראי לו. ואז המשפחה שלו, מה אומרים לו? היי, ראית? אמרנו לך, זאתי, זין וב, נון, היי! זאתי, אימא לה, ואבא לה. אתה רואה? לא אמרנו לך? לא ידענו? הנה! היא לבד עשתה, אני מרגיש כמו מנצח. תארו לכם, הייתה לה חברה עם יראת שמיים. איפה את? אני בא. יוצאת איתה לים להתבודדות, תבכי לה השם, תגידי לה השם אבא, אם הוא לא שלי, הוא לא שלי. ואם הוא לא טוב לי, לא צריך אותו. והכסף הזה, במקום לשלם על ניתוח של אמא שלי, או על איזה מחלה של אמא שלי עכשיו, לטוס לסן דיאגו וסן פרנציסקו, לעשות ניתוח ב-700,000 שקל, אז הלך לי 70,000 שקל כפרה. ככה תחשבי, שמעת אותי? ואם מגיע לך אותו, תקבלי אותו. ואם ככה עשה לך היום, מה היה עושה לך מחר? שמעת מה אני אומרת לך? תחזקי. ודעת מה? אחרי שאני בודד, אנחנו הולכים לשיעור תורה של הרב. אנחנו הולכים להתחזק, ואנחנו אחרי השיעור נדבר עם הרב. והוא יחזק אותך, ויתן לך כוח. ואם את תבקיע, ואבוא אליך. שמעת? מה, את כופרת? עכשיו, בואי, צי החוצה, אני בא. איזה הבדלים? במי זה תלוי? שיחת חברים. הכל תלוי בשיחה של החבר. לכן אומר רבי נחמן, חייב להיות חברך ביראת שמיים. שאם חברך יש בו יראת שמיים, אפילו ממעמקים הכי עמוקים בעולם, מהמחשכים, מהחושך, מהתאום, מהתור, יכול להרים אותך בשיחה אחת. שיחה. עצה אחת.
לכן זה נקרא עלים לתרופה. שעלים מרפאים. איזה עלים? שיחות. שיחה מרפא. עצה טובה מרפא. מה התנאי? שיש לו יראת שמיים. שהוא אוהב אותך. שהוא מייעץ לך ייעוץ תורני, קדוש. וזה הוא מקדש אותך. איגור, אני מכיר מישהו קיבל 13.5 שנים בצוהר. 13.5 שנים, והבן אדם הזה רגיש, עדין נפש, השם עדין. הוא ברוך השם עוד 3.5 שנים משתחרר. הבן אדם הזה יושב כבר, אם אני לא טועה, אם אני לא טועה, הוא יושב כבר איזה משהו כמו 4 שנים. משהו כזה, 5 שנים הוא יושב. אני עוד מכיר אותו מהשיעורים שלי. נשמה תאורה, הגיע לסיטואציה שאני לא רוצה להגיד על מי מדובר, כי אם אני אגיד על מה מדובר, אז כולם יבינו על מי אני מדבר. הניסיון שהוא עמד בו, אני לא רוצה לאחל לכם שתהיו גרם מהניסיון הזה. זה ניסיון, אני אתן עוד טיפה משהו קטן, אבל לא יותר מזה, הוא תפס את אשתו במיטה עם החבר הכי טוב שלו. נכנס הביתה, היא חשבה שהוא חוזר מאוחר, והוא בסך הכל רצה להפתיע אותה, והביא לה take away, רצה לה, יצא מופתע גדול. אז זהו. אז הוא, היא קצת, אני לא רוצה פה לתת פרטים, ככה אז יבינו על מי מדבר, ואני לא רוצה את זה, אני לא רוצה להגיד מי הפרטים, אבל הוא פגע בו מאוד, והוא קיבל 13.5 שנים, לא האשימו אותו ניסיון לרצח, אבל יש איזה סעיף אחר שהאשימו אותו, והוא קיבל הרבה שנים. והבן אדם הזה רגיש מאוד גדול, נשמה מאוד גדולה. לפני איזה חודשיים, שלוש, דיברתי איתו, ושאלתי אותו, איך אחד כמוך, איש משפחה, 3 ילדים, 2 בנות, בן אחד, בן שבעזרת השם בעוד 5 שנים וחצי יהיה לו בר מצווה, היום בן 7.5, איך אתה שורד? השם עדי במילים הוא אמר לי, רבי רונן, אני שורד בזכות 2 דברים, אמונה ושיחת חברים. יש לי פה בבית סוהר מישהו שכל פעם שאני בנפילה ואני בוכה ואני נכנס לאמוק, אני הולך אליו ואומר לי, בוא 5 דקות, פרוק, שמע אותי. כל פעם שאני נופל הוא מרים אותי, כל פעם שאני בא למטה הוא מרים אותי, כל פעם שאני בא לשים חבל הוא מרים אותי. אומר הרב, אני חייב לאיש הזה את החיים שלי. ומה הוא עשה? לא קנטינות, לא עזרה בכסף, כלום, רבנו. אבל יש לו כזו אמונה. יש לו כזו יראת שמיים. אתה יודע מה הדבר הכי כואב לי, אומר לי רבנו? שאנחנו לא נשב פה לנצח ביחד. אני לא יודע מה אני אעשה בשנה האחרונה שתי אחרי שיורידו לשליש. כי הוא משתחרר שנה לפניי. דבר אחד ביקשתי ממנו, פלוני, שאתה יוצא מפה, דבר אחד תבטיח לי. כשאני מתקשר אליך, תענה לי. כי אם לא תענה לי, החבל יהיה אצלי ביד, זהר. מה מציל אותו? שיחת חברים. אומר רבנו, אתה יודע איזה ירד שמיים יש לו? שיחה אחת, הוא מרים אותי. 5 דקות הוא מרים אותי. לפעמים אני צריך חצי שעה, הוא מרים אותי. אני מרגיש חופשי ומאושר פתאום, ואני בכלא סגור. שיחת חברים. צדיקה, את הצעירה, השם ייתן לך 120. תדעי לך, בני אדם אסור שיהיו תלויים בבני אדם. צריך להיות תלוי רק בקדוש ברוך הוא. אבל מי שלמד רבי נחמן יודע שמי שתלוי בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא תולה אותו בבני אדם נאמנים. זאת אומרת, אני אתן לכם זה פירוש. כשאתה רוצה מהקדוש ברוך הוא פרנסה, הוא לא יזרוק לך חבילה מן השמיים. הוא ישלח לך מישהו שייתן לך ביד, יגיד לך זה מחומש מעשר, זה ימני כך. כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא זיווג, אז הוא לא יביא לך אישה עכשיו מתוך האש יוריד למטה. הוא ישלח לך איזה חבר שיגיד לך, יש לי מישהי להכיר לך, בוא. זאת אומרת, אנחנו לא תלויים בבני אדם, אבל הכל תלוי במי שבסוף גורם לנו להכיר מישהו שהכל תלוי באותו המישהו. הבנת? זאת אומרת, הבנת מה אני מתכוון? זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו, הכל מהכל זה מהקדוש ברוך הוא. אבל בסופו של דבר, מי עושה את המעשה בפועל? בני אדם.
שליח של הקדוש ברוך הוא, נכון. בסדר צדיקה? קהל קדוש. רבי נתן אומר, מה זה אור ישר ואור חוזר? לפעמים שאני מדבר עם חן גרינברג, אז אני בא לחזק אותו במשהו. אבל יוצא שבזה שחיזקתי אותו, הוא חיזק אותי. היום הייתה לי סיטואציה כזאת חיה. צאת הצום, אמרנו נלך עם המשפחה לאכול באושי אושי. נלך כולם לאכול באושי אושי, אצל אלירן, האהוב שלי. נלך לאכול סושי. אנחנו אוהבים סושי. אנחנו משפחת הסושי. הולכים לאכול סושי. עכשיו, למה באתי לסושי? ברוך השם, האישה כבר הכינה הכל, הכל היה מוכן, בישולים, הכל השתבח שמו לעד, מרקים. הכל מוכן, הכל, הנס כבר רותח, הכל. אבל מה? אלירן קשר לי, אמר לי, הרב, יש לי משהו יושב על הלב. אני יודע, להתרפות. יש לי כמה ברירות, אני מעדיף את הברירה שלך. אני רוצה, תבוא אליי. אמרתי לו, היה שעה 4, 3:30, אמרתי לו, אלירן, תקשיב, אני סיימתי עכשיו ללמוד. נגיד לך את האמת, כל הבישולים כבר הכל מוכן, אבל מה? שיחת חברים לפני הכל. אני בא, אני אעשה גם את הפתיחת צום אצלך. מדברים, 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 אני מחזק אותו, והוא ככה אומר לי, וואו, הרב, תודה, וואו. פתאום, מה שחיזקתי אותו בו, היה לי את הניסיון הזה אצלי. הוא בא, אומר לי, תגיד לי, הרב, מה אמרת לפני רבע שעה פה? אמרתי לו, נכון. מה אמרתי לפני 20 דקות? אמרתי לו, נכון. נו, זה לא נכון גם לגביך? אמרתי לו, זה נכון. נו, אז, מה הבנתי? הבנתי שאני בא לחזק, אני בעצם מחזק את עצמי. זה אומר רבי נחמן, שאתה בא עם אור ישר, שאתה בא ביושר, רוצה לתת אור לאדם חשוך, שאתה מסתכל ונותן לו אור, אתה מקבל ממנו אור בחזרה. כי הרי כל החיים זה מראה. כשאתה מסתכל על המים, מה אתה רואה? את השמיים. כשאתה מסתכל למטה על המים, מה אתה רואה? את העננים זזים. העננים זזים במים? לא, הם זזים למעלה. כשאתה מסתכל במראה ואתה מחייך, מה אתה רואה? חיוך. כשאתה עושה למראה 2, מה אתה רואה? 4, 2. אומר רבי נחמן, החיים זה כמו מראה. מה שתראה, יתראה לך בחזרה. לכן שאדם בא לחזק חבר, דו לכם. אתם חושבים שאתם מחזקים אותו, אתם טועים. אתם לא מחזקים אותו, אתם מחזקים את עצמכם. כי יום יבוא, ואחרי שחיזקתם את החבר שלכם, ייתכן והניסיון הזה יקרה אצלכם. ואז מה שחיזקתם אותו, בעצם חיזקתם אתכם. תקשיבי, הוא אדם מאוד אלים. אוקיי. והוא מקלל אותי כל הזמן, והוא גם מרביץ לי. הוא הוריד לי אולי 450 שערות מהראש היום. מה, אחלה ספר מצאת. זה לא בעל, זה ספר. כן, הוא גם מה זה קילל אותי, מה זה, בת יענה? מקלל, יורק, מה זה הדבר? טוב, מה אני צריכה לעשות? אתה לא אמורה להמשיך לסבול איתו, סליחה? אין מצווה בתורה שהתורה אומרת להמשיך לסבול? יש מצווה, לא טוב, הולכים. טוב, עוברים כמה שנים, זאת מכירה מישהו, פתאום אחרי כמה חודשים, היא מקבלת פצצות. קשרת לחברה שלה, את שומעת ברד. כן, מורן. ברד, הוא פיצץ אותי. מי? בעלי. די, מה את אומרת? מה קרה? הורידי 1,000 שערות. אני רואה שיש לך ספרה בבית. מה אני עושה? את שואלת אותי? את זוכרת מה ענית לי? מה שענית לי, ענית לעצמך. לפעמים אתה בא לחזק מישהו. אתה לא מאמין שאתה מחזק את עצמך. כשאתה בא מאיר למישהו, אתה מאיר את עצמך. רבותיי, שיהודי עושה טובה ליהודי, תדעו לכם. הוא מאיר, לפני שהוא מאיר לך, הוא מאיר לעצמו. שיהודי מטיב עם יהודי, לפני שהוא מאיר ליהודי ממולו, הוא מאיר לעצמו. כי בחיים יש מושג שנקרא מרבי נתן, אור ישר ואור חוזר. דעו לכם, מה ששיחה יכולה לפתור, שום כלי, שום סיטואציה, שום דבר בחיים לא יכול לפתור. יושב לך על הלב, שב דבר. יושב לך על הנשמה, שב תפרוק. יושב לך, תמצא מישהו לפרוק לו. כמה פעמים באו לאנשים. אמר לי, הרב, אני צריך אותך 5 דקות. שמעתי אותו 5 דקות. פרק את מה שיש לו, אמרתי, זה מה כואב לך? אמר לי, כן. אמרתי, בינינו זה צ'יפס. אתה יודע מה אנשים אחרים עוברים? על מה אתה מדבר? אמר לי, מה, באמת? אמרתי לו, כן.
מה, אתה לא שומע מה קורה בחוץ? אומר, אני שומע. אז אתה לא שומע כמה אנשים עוברים פי אלף ממה שאתה עובר? אתה זה משחק ילדים. אתה זה תירס חם בחורף. על מה אתה מדבר? אתה שוקולד. על מה אתה מדבר? באמת רבנו, באמת צדיק. שש דקות עברו. חיבוק נשיקה להתראות. אתה רואה אותו יום, יום אחרי. פרחן, בא לשיעורים. מה יש לך? מאיך אתה לא יודע מה השיחה עשתה לי איתך. אתה לא יודע איך השיחה. איזה שיחה? שש דקות. אמרתי לך 14 מילים. אתה לא יודע כמה שיחה מרימה אנשים. יש לך לפעמים, כי אי הבנות לא פותרים במלחמה, אי הבנות פותרים בשיחות. אתם יודעים מה התנאי לשיחות אומר רבי נתן? שיש לך למי להעיר. שיש לך עם מי לדבר. אני אומר, הזוגות הכי מסכנים בעולם זה שאין להם עם מי לדבר אחד עם השני. לא יודעים לדבר אחד עם השני. הלכה הזוגיות. הרי אי הבנות יש בין בני שותפים, בין חברים, בין אחים, בין הורים וילדים, בין זוגות, בני כולם. בין כולם יש אי הבנות. אתם יודעים איך פותרים כל אי הבנה? בשיחת חברים, בשיחה טובה. אם יש לך אוזן שומעת שמוכנה להקשיב ולענות יפה, פתרת הכל. אבל אם אין אוזן לשמוע ויש מי שרק יענה, אתה תתענה. או שהיא תתענה ממך. תזכרו את זה. כמה חשוב לי אחרי השיעור הזה, היום פה בבת ים, ללמד וללמוד לכם דבר אחד. דבר אחד. קשה לכם? כואב לכם? למי לא קשה בחיים האלה? למי לא כואב בעולם הזה? למי אין ניסיונות? למי אין צרות? למי אין קושיים? למי אין מבחנים? בוא תגידו לי, אחד פה יישב, גבר, יגיד לי, אני לא עבר לי אפוא ניסיון, לא עובר ניסיון, לא יודע על מה אתה מדבר, אתה מבלבל את המוח. אין אחד כזה. קובי, אין דבר כזה. לכן בא רבי נחמן, אומר רבי נתן, אומר, ומי שרוצה להתעורר ולעורר עצמו ולעורר חברו ולהקות בו, להקות בו. הרי אדם איך מתעורר? מכות. מתעורר מזה, לא במכות, כן? עכשיו חס ושלום, חס שלום, את מהירה את הבן שלך בבוקר. ילד בן 4. קום, קום, לא קם, לא קם, לא קם. מה אמא עושה? אמא טובה, מה עושה? שופכת עליו מים, מרביצה לו בפנים, מנערת אותו. קום, נכון? מבועלת, חושבת על הילד, עליך הילד. היא תרקה אותו עד שהוא יתעורר, נכון? אומר רבי נתן, שיחת חברים זה מכה. אתה מכה בו. הוא מדבר, הוא מוציא מעצמו את כל האיך, את כל הקושי, כבר הוא על תא הקבינה, הוא כבר לא מטען חורג, הוא הוציא, הוא פלט, הוא שחרר כיתור, עכשיו אתה יכול להכניס. שהוא מלא, אל תנסה להכניס. קודם כל תשמע אותו. סיימת? לא, יש לו, תגיד כפרה עליך. נו, יש עוד משהו? כן, תגיד כפרה עליך. מה החיים שלי? שכחת אולי משהו לפני שאני אענה? אולי, תגיד, שחרר. אתה ריק. כוס ריק, כוס ריקה, אפשר להכניס מים. כוס מלאה, תשפוך מים, יצא החוצה. תן לו לשחרר, תן לו לשפוך. שפך, תמלא. היה לו עכשיו מלא רעל. מלא רעלים בכוס. הוא שפך, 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 הוציא את הרעל. עכשיו תשטוף לו את זה, תגיד לו, תירגע. שים לו מים מתוקים, תגיד לו, תשתה. מבסוט. מה עושה את זה? שיחת חברים. אף פעם אל תשמרו בלב. יש לך שאלה? לך לרב. לך לחבר הטוב שלך, ירא שמיים. יש לך בעיה? לך לחבר שלך, ירא שמיים. יש לך קושי? לך לחבר שלך, ירא שמיים. הבן שלך קצת במצוקה? קצת במועקה? בוא הנה, שב, למה אתה ככה? לא, אתה יודע שהוא מופנם? סליחה על הביטוי, תאנוס אותו להגיד לך מה הוא מרגיש. אל תשחרר אותו. אתה לא הולך מכאן עד שאתה לא מספר לי למה הפרצוף שלך חמוץ. לא חסר לך כלום, יש לך הכל, אתה ילד יפה, אתה בן פורת יוסף מוצלח, אתה קדוש, אתה טהור, אתה אהוב, אתה חביב, אתה נחמד, אתה ישר, אתה הכל. למה אתה עצוב? אבא, אתם צודקים. אז למה אתה עצוב? וואלה, אבא, ככה וככה וככה, מתחיל לשחרר. איזה זה שמשחרר יהיו? נהיה לו קל. אני פוגש ילדים, אם רק היה להם אבא שמקשיב להם. הילדים האלה היו היום 80% בריאים מה-100% שהם חולים. אני נפגש היום עם בנות אחרי השיעור, באות אל הילדות בנות 19, 20, 21, 22. היא אומרת לי, אם הייתה לי אמא שמדברת איתי ולא צועקת עליי, נגר,
הייתה משוחחת איתי, הייתה עושה איתי שיחה, ולא הייתה מכה אותי. אם היא הייתה מכבדת אותי ולא משפילה אותי, אני לא הייתי עוברת את מה שעברתי ב-19 שנה. מה עברת? היא אומרת, נכון, התורה, כל מה שכתוב בתורה, לא לעשות עשיתי. כל האיסורים של התורה עברתי. כי לא הייתה לי אמא שתשב איתי, תדבר איתי, תרגיש אותי, תחווה אותי, תשוחח איתי, תפתח לי את הלב שלי. אני לפעמים בא לך לשיעור, אני פוגש את בנות אחרי השיעור שלך, אז אני מתחברת איתם, אני נסה להתחבר איתם, אני רואה שהן צדיקות, אני מקנה בהם, אני גם רוצה להיות כזאת, ואז אני מתחברת איתם. ואני אומרת להם, ואני מדברת איתם, ואני רוצה לפתח שיח, שמישהו יקשיב לי. ושמישהו מקשיב לי, אז אני מרגישה שלמה. אבל שאף אחד לא מקשיב לי, אז אני הולך לחפש בחוץ, שמישהו יקשיב לי. עד כדי כך שאני מוצאת שאיזה ערבי, אצלי בעבודה, בסופרמרקט, מקשיב לי. למה אתה חושב שאני הולכתי עם ערבי? מה, אני רוצה ערבי? אני... אבל הוא מקשיב לי, אומרת. אני חסר לי, אז הוא אומר לי, קחי. אני צריכה לדבר איתו, אז הוא מקשיב לי, יושב ותשפי. אתם לא יודעים איזו מתנה זו בחיים שיש לך אבא, יש לך אמא, יש לך חבר, יש לך רב, יש לך רבנית, שיש לך שיחת חברים איתה. איזו מתנה זאת. רק על זה הלכת אחרי השיעור להגיד לקדוש ברוך הוא תודה שיש לי אחד כזה. שאני מצאתי לעצמי חבר רב, שאם יש לי משהו בלב אני פותח לו. אני יכול לספר לו, הוא יבין אותי, הוא לא ישפוט אותי. הוא יודע, אני חולה, הוא ירפא אותי. יש לי בחור, אני מאוד אוהב. מאוד אוהב. הוא לא בוגד באשתו, חס שלום לא כלום. מה אומר לי? אומר לי, אני חולה, אני רואה, יש לי בעיה בעיניים, אני חולה. אני חולה. ואני יושב איתו ומדבר איתו, אומר לו, תקשיב, חולה, חולה, תתרפא. לאט, לאט, יושב איתו. אני מדבר איתו, מצחיק אותו, נותן לו קצת בראש, מלטף אותו, מחבק אותו, אומר לו, שמע, יש לך אישה טובה, יש לך זה, אז זה, יש לך ילדים, אל תעשה בושות, אתה. הוא יוצא מהשיחה, עובר את אישה, הוא פחות מסתכל. מה? שיחת חברים. לא אמרתי לו, הוא תמה, בוגד, נואף, פויה, פו, פו, פי. חבר אומר דבר כזה? מה זה חבר? חבר זה מלשון חובר. חבר אמור לחבור. חבר אמור לא להיות כמוך, אלא להשלים אותך. הוא לא אמור להיות דומה לך, אלא להשלים לך. פאזל. אם הפאזל הזה והפאזל הזה דומים, הם לא מתחברים. הם צריכים להיות שונים, אבל משלימים. זה חברים. שיחת חברים זה תרופה. שיח הוא שיח. איך אומר רבי נחמן? לכו לשיחים. יש דבר שנקרא שירת העשבים. למה? שהעשבים ביניהם תמיד שרים. שירו, שירו שיר. העשבים שרים. העשבים תמיד שמחים. לכן אומר רבי נחמן, מי שרוצה לפרוק את הנשמה שלו, את הלב שלו, את הנפש שלו, הלך למקומות שיש שיחים. למה? שם תמצא, שם התרופה. מה הרמז? מי זה השיחים? ראיתם פעם שיח? שיח זה כל אחד יוצא משלו, או שיח יוצא מאחד, מחובר אבל ביחד. הם יוצאים ממקום אחד ביחד ונפרדים. אבל מה השורש שלהם? אותו שורש. ראיתם פעם שיח? עץ, הוא יוצא לבד. ממנו יוצאים ענפים. שיח איך יוצא? שיח יוצא ממקום אחד, וממנו יוצאים עוד טיפה, ככה, עלה פה, עלה. אבל מה הוא אחד? שיח. למה לך לשיחים? רמז לנו, לך לחברים שלך הקרובים אליך, שאתה יכול לסמוך עליהם. מי זה חבר קרוב? חבר אני לכל אשר יראוך. מי שיש בו, כמו שאומר רבי נתן, ירד שמיים. תנסה לעשות לך חבר כזה. אחרי השיעור, תגיד, אני מהיום הולך לרב שלי, אני עושה אותו חבר שלי. אני עכשיו לאיזה חבר חזר בתשובה, שאני יודע שהוא באמת צדיק, נשמה טובה, לא אחד שפוגע, אחד שימדר התורה, אני אעשה אותו מהיום חבר שלי. יש לי משהו, אני אפרוק אצלו. יש לי קושי, אני אביא אליו. יש לי מטענים, אני הולך אליו. זה הפתרון. כל אחד פה דין. צריך שיהיה לו חבר. למה? לשיח שיח. תוריד ממך. זה ירפא אותך. אתם לא יודעים כמה זה חשוב. אתם לא יודעים כמה השיעור הזה זה הצלת נפשות. השיעור הזה, אני אומר לכם, מי שיקח את השיעור הזה, ישים, ינצור אותו בלב, יחרות אותו בלב, ייקח אותו לכל החיים, אני מבטיח לכם. על בשרי אני אומר לכם. יש לי כמה אנשים פה שהם, אני לא אוהב להגיד תלמידים, אבל הם חברים שלי.
שאם יש לי משהו בלב, אני פונה אליהם. אני פונה אליו. אני יכול לשבת איתו ולדבר איתו. והוא יבין אותי, והוא יחזק אותי, והוא ירים אותי, והוא ישלים לי, והוא ישלים אותי. רק בתנאי הזה הוא חבר שלי. חבר זה לא, אני מת עלייך ואני מת עליך. אתה חיים שלי ואתה בונבוניירה שלי. דיבורים לא עושים חברים. מעשים עושים אנשים אוהבים. והמעשים הכי יפים בתור חברים זה שיש בינינו שיחת חברים. תזכרו את זה. הבנת את זה לידור? אל תשאיר בלב. מי שמשאיר בלב, משאיר מטען חורג. אתה תהיה, תבוא קצת לאיזה עלייה, אתה לא תעלה, אתה תדקע. כל החיים תשאר דקוע. שיש לך חבר טוב, איפה שלא תהיה? שיחת חברים, מרפא. הבנת את זה? איגור, איזה שיעור חשוב זה. כן, מה? אם זכה גבר שיש לו אישה שיכול לפרוק אצלה ולדבר איתה ולספר לה על הכאב שלו, מה, אני יש לי זוג עכשיו שהיה אצלי, הוא שיהיה בריא, נשואים כבר זה 4-5 שנים, ואח שלה, הקטן, כל פעם עושה לו פרצוף בשולחן שבת. הם פעם בשבועיים עושים שבת אצלו, שבת אצלה, שבת אצלו, שבת אצלה. הם נשואים כבר 4.5 שנים. ואח שלה הקטן עושה לו פרצופים לבעל. והוא כזה, כמו שהיא אמרה, לא מתייחסת. הוא לא התייחס, לא התייחס שנים. ויום אחד, לא יודע מה הוא אמר, הוא אמר שם איזה משהו, הם חוזרים בתשובה, 3 שנים, 4 שנים, והוא בא להגיד איזה דבר תורה שהוא שמע מפרשת השבוע בשולחן שבת. אז אח הקטן עשה ככה, אין לי, נהיה לי רב זה. ההוא נפגע, ההוא מופנם, לא משחרר. אני למשל לא מופנם, אני ישר משחרר. אני לא משאיר בפנים דקה, למה אני אשאר, אני מפוצץ. מה, אני איגור, אם אני אשאר בפנים? מה, יש דבר, לא, אני לא... זה מתי, זה... גם ככה יש על זה? חסר מידה, זה הדבר, שחרר. איך היה המילה? המילה אחרי זה גם בחוץ, שחרר. שחרר, שחרר, אני משחרר. שחררי. משתחררי. איך אמר בעל אשתו? די כבר, אני לא יכול איתך, די, לא יכול להיקח. קח אותי, קח אותי, לא, אין, לא לוקח אותך, קח אותי. התעצבן, אמר, דעת מה, אני לא לוקח אותך. מי ייתן השם ייקח אותך. לא שאני. הוא מופנם. הוא שמר, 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 הם תושבים פה, לא רק מכאן גרים פה ראשון לציון. הוא שמר, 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 שבועיים. הגיע השבת לעשות אצלהם, הוא יום חמישי אומר לה בערב, תראי, אני חייב לספר לך משהו. לא תיפגעי, לא כפר עליך, למה שאני אפגע? מה זה זוגיות ביניהם יפה, בין פרוטסט? אומר לה, דעת שאני אוהב אותך ואת יקרה לי, כן, אז דעת שתהיה איזה חכם הוא יצא. אמר לה, דעת שאם אחותי הייתה פוגעת בך, אני הייתי מוחק אותה. כן, אומר, לדעת שאח שלך פגע בי. אז אומרת, מה זאת אומרת, איך פגע בך? אומר, אני אמרתי דבר תורה על הפרשה, ודעת, התלהבתי פרשת בראשית, וזה, דעת, אני פעם ראשונה שלקחתי לעצמי ללמוד 2 מקרא 1 תרגום, ואח שלך אמר, זה נהיה הרב, זה אומרת, לא שמתי לב, למה לא אמרת לי? אומר, לא רציתי לעשות מריבה. אומרת לו, ומה, מה כפרה לך, זה קשה לך? שככה אמר, כן, אתה רוצה לדבר איתו? עכשיו נדבר איתו. אמר, לא, אני לא רוצה ללכת לשם. איזה תשובה אמרה לו, אמרה לו, חיים שלי, תקשיב. איפה שנוח לך, שם נהיה. עם מי שטוב לך, שם נשב. ואיפה שכיף לך, לשם ניסה. אתה לפני כולם אצלי. אומר לי הרב, אני לא שוכח לה את זה. ישר אמרתי לה, באותו רגע, אומר לה, אנחנו עושים שבת אצל ההורים שלך. אז היא אמרה לו, למה? אומר, עזבי. עצם זה שהבנת אותי וכואב לך עליי וככה מוכנה לוותר עליי, נשבע לך שאני למענך, הם הגיעו שבת, היא לקחה את אח שלה הצידה, אח שלה הקטן. עכשיו זה שיהיה בריא, ילד בן 16-17, והוא לא נפגע, הוא לא אומר ככה, כאילו, הרגשתי כאילו עד שבאתי בהתלהבות וזה. אמרה לו, תקשיב, זה פעם ראשונה שאתה פוגע בעלי. תתבייש לך, אתה צריך את האוטו מנתן לך, עשיתי לך ביטוח על האוטו שלי. שנה הזאת, אתה לא מתבייש, אתה ככה פוגע בעלי.
אני מאחל לך שתהיה גרם ממנו, גרם מהמידות שלו, גרם ממנו. אתה לא מתבייש? ההוא מסכן אמר לה, לא, אני אל תבקש סליחה, שלא יודע שדיברנו. אבל פעם בה שאומר דבר תורה, תגיד לו, אחי, חיזקת. שמעת אותי? איך זה? עשה איתה שיחת חברים. לא בא, אמר לה, אח שלך, אמא שימו, בן של אמא שלו, ואבא שלך, יש לו אשת... אני שונא אתכם, ואתם... אני סובל אותך, אני סובלת אותך. יש לי מישהי בהרצליה. אומר לי, תקשיב הרב, אני לא יודעת, אני אגמור אותו, נשבעתך, אני רק אתה מרגיע אותי. אמרתי לה, טוב, פלונית. שבי, שבי רגע, שבי. עוד לא התחיל השיעור, את כבר בש... אחרי השיעור, באתי, אמרתי לה, תקשיבי, פלונית. מה, על מה רבתם עכשיו? הוא לא מבין, הוא עושה טעויות, וזה טעויות בית סוהר. לא יודע, תקשיבי, גוזי, שמע לי, מה הטעות? אני אמרתי לו, לפעם אל תביא לי אלם, תביא לי פרלמנט. אמרתי לה, לא, את חייבת גט. מה, לא, פגרת, הוא הביא לה פעם, מה זה? בגלל, הוא הולך, הוא יודע, כי זה עולה יותר זול באיזה משהו, והיה כנראה מבצע בדיוטי פרי, לא רק ששחררתי אותו יומיים עם הכלב הזה, קובי, לא אתה כפרה עליך. מה? הוא חושב אני פריירית, הוא יודע אני בלבוסטית, זה הסוף שלו. אמרתי לה, תקשיבי, כמה זמן תסוע לו? בצער גדול 20 שנה. תקשיבי, ואם אני אומר את האמת, את חולת נפש, מה אני אגיד לך? את צריכה כדורים של סוסים, את לא רגועה, את חייבת להירגע. את חייבת ניתוח לב סגור, בטוח. די, מה, זה מה שהוא עובר איתך? אתה כאילו בא לטובתו, אני לא מכיר אותו, מה לטובתו? טוב, למה שאני לא יודע איך יצאתי מזה? אמרתי לה, תקשיבי, תקשיבי לי. את האמת, הוא בחור טוב? האמת, כן. אמרתי לה, תגידי לי את האמת. באמת, אמיתי בפנים, תגידי, בפנים. יש כאלה, בפנים, אמיתית, יעני. תקירות אלה, אני בפנים, אני אמיתית. תקשיבי, הוא בחור טוב? האמת, כן. קמצן? לא, כפר עליו, הוא לארג'. אבל בקטע של הסיגרות שלי ועוד כמה דברים, אני אוכלת עליו תסביכים. אמרתי לה, אז תורידי מהתסביכים, כי אם תרצי עכשיו נגיד איזה חולצה חדשה וזה אהבת, הוא יקנה לך? לא, כפר עליו, בקטע הזה, כן. יופי, סתמי. טוב, אמרתי לה, עכשיו נגיד, בא לך מסעדה וזה. האמת, אני לא מפונקת, אבל נגיד אם בא לי איזה נגיד קפה ואיזה... מאפה, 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 אז הוא מאפה לי מאפה. וטוב, איך הוא? לא, בינינו הרב, עזוב, אני סתם באתי היום בקריס, כי הוא הרגיז אותי, כי הוא רק נחת, וזה, וזה, אה? אמרתי, תקשיבי, חרם, הוא בחור טוב, למה את עושה את זה? תחזרי הביתה, תבואי הביתה, תבואי רגועה, גם לא יודע מה, תבואי, מה אמרה לי? וואלה, אתה צודק, אתה יודע, אתה מה זה מרגיע אותי? אפשר אותך פעמיים ביום ככה לשיחה? אמרתי לה, שיחת חברים, שיחת חברים, אבל נשמע, מכאן ועד עולם דלשי, יאללה ביי. ואיזה, אלק, אפשר אותך פעמיים ביום. טוב שלא לקחה אותי בתור צידנית לדרך, זה האמת. ראית בשיעור הקר בכפר סבא, איפה זה היה? לא, רעננה, הייתי ברעננה אצל הצרפתים, באתי לג'ו-פ-ו-פ, היא באה אליי, אומרת לי, אתה לא יודע איך עזרת לי באותה שיחה, מה? באתי הביתה, אז הוא אומר לי, איפה היית? אמרתי לה, בשיעור. ואיך היה? וואלה, פצצה. ועל מה דיברו? וואלה, דיברו על הפה שלי. אז אומר לה, מה דיברו על הפה שלך? שאני צריכה לסתום אותו. אומר לה, ומה? הנה, אני סותם אתך. אומר לה, ועוד לא אמרתי כלום, תנסה. אומר לה, שומעת, נמאס לי ממך. אומרת לו, שטויית. אני הייתי אצל הרב רונן. אני הולך את פקל אליו, נגמר. אתה לא יכול להדיק אותי יותר. וואלה, תביא לי גם נובלס לא מתעצבנת. עכשיו היא בסיפרה לי את זה.
אז היא אומרת לי, מאז שאני אקח איתו, מה אומר לי? יש שיעור של הרב באזור, סי, סי, באמא שלך, חימי, שקל דלק, סי גם לתל אביב, לאן שאת רוצה? סי, איפה את רוצה? איפה את רוצה, סי? כפרה עליך, סי. אם את חוזרת ככה, שתבח שם הולד. יאי, נשים, שתבח, נשים. אימא לב, ואבא לב. בת ים, איזה שעה מתוקה הייתה לי איתכם. יש יותר מתוק משיעור תורה? אין. רבי נחמן אומר, השיחת חברים הכי, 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 שמחברת לקדוש ברוך הוא במרפא, זה מי שבא וקובע עיתים לתורה, מי שבא לשיעור תורה, זה מרפא לו את הנפש. איזה כיף היה לנו פה היום. גם שאלנו, גם ענינו, גם דיברנו, גם שוחחנו, וגם צחקנו. יש איזה אחד, אברהם אל תשגעי אותי, תעשה לי טובה, יש איזה אחד, לא, זה לא, זה לא, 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 זה אמיתי, די? תוריד, תוריד את זה בעריכה, יש איזה אחד, אמר לי, שתו, אם אני אשמע, ואני אשמע, ואני ידע, ויוודע לי, אבל זה אמיתי, החנוש? כל הטיק טוק על זה? אה, זה משוגע. אבל זה אמיתי, יש דבר כזה? אם אני אשמע ואני אשמע, כן? כן, כן, מישהו. שתבח שמו, רק שלא ישמע. נראה לי שאתה שמעת את זה כמה פעמים אתה גבר, הלבה. אני שומע שיעורי תורה, ואם אני שומע שיעורי תורה, ומתוודא לי שיש שיעור תורה, אני בכלל לא בבעיה. אומר רבי נחמן, אדם שמרגיש בנפש שלו התמוטטות, מרגיש פתאום קרוב למוות, קרוב למיטה, בא לו למות, הוא אומר מיד, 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 ימחא כפיים. בקול גדול וממש, לעשות רעש גדול ולמחוא כפיים. למה? אומר, שני ידיים מחוברות, אסור לשים ביחד, ידוע, למה? מביא את הדינים עליו, למה? ביד ימין יש מם, וו, ביד שמאל יש וו ותף, אותיות מוות. הוא אומר, ושאדם מוחא כפיים חזק, הוא ממתיק את כל המיטות, את כל הדינים, את כל הרעות. אז כולנו ביחד נשיר ביחד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא. אם אני אדע, ואני אדע, שלא באתם לשיעור תורה, ויוודא לי שלא באתם, אתם תהיו בבעיה חמורה. קהל קדוש, בת ים, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. שני דברים, שלושה דברים אפילו לפני שיוצאים.
שב, שב, נשמה, למה אתה תהיה בעיה חמורה, שב. שני דברים. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, ורוצה להזמין שיעור תורה, ויזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור בכל נושא שתרצו, כמו היום שבחרתי על שיחת חברים, לעילוי, לרפואת, לכל מטרה שתרצו, המספר להזמנת שיעור תורה לכל עיר, בית כנסת, בית, מה שתרצו, איפה שתרצו, מתי שתרצו, המספר להזמנה 052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעורים, 052-977-1033, בסדר? דבר שני, מי שרוצה לדעת איפה יש שיעורים, פלקטים, הכל הכל הכל, להצטרפות לקבוצת וואטסאפ החדשה 050-90-80-989. בסדר קהל קדוש? ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא צדקות ישראל, ולפיכך יבלם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.